לסבתא. הם היו מאוד רעבים. אז סבא אמר לסבתא, סבתא, תעביר לי קלבוק. סבתא עפתה קלבוק. מאפה עגול ומתוק. היא הוציאה אותו מהתנור והניחה אותו על עדן החלון. שיתקרר. אבל קלבוק היה סקרן ורצה לראות מה יש בחוץ. אז הוא ברח והתגלגל לגינה. בוקה, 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 בוקה. בגינה קלבוק פגש ארנב. מי אתה? יא. קלבוק, קלבוק, קלבוק. מי קלבוק ברח? מי קלבוק ברח? וגם הארנב הוא ברח. בוקה, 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 בוקה. הוא התגלגל והתגלגל עד שפגש זאב. מי אתה? יא, קלבוק, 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 יא, זה קלבוק, יא, זה קלבוק, וגם הזאב ברח. בוקה, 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 בוקה. הוא התגלגל והתגלגל עד שפגש דור. מי אתה? יא, קלבוק, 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 יא, סבא ברח, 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 בשביל ארמון. הבא בתור!